עשרה אדומים מתרוצצים על הדשא בגינה. שלום דברים אדומים וקטנים. אוי! עכשיו רק חלק מהם כאן. אחד, שתיים, שלוש. היו הרבה, ועכשיו נשאר מעט. לאן נעלם כל היתר? הנה, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. כל הדברים האדומים חזרו. עכשיו כולם כאן. שלום דברים אדומים וקטנים.